ועכשיו למשהו אחר, אתמול הולך לעולמו הרב, הלורד הפרופסור יונתן זקס בגיל 72, לאחר מאבק במחלת הסרטן לשעבר הרב הראשי של בריטניה, ועל כך מצטרף אלינו עכשיו הרב ישראל מאיר לאו, לשעבר הרב הראשי לישראל ויושב ראש מועצת יד ושם. שלום לך אדוני. שלום לך, שלום לכל הצופים. אז למי שלא הכיר את הרב הלורד הפרופסור זקס, אני חושבת שהתארים האלה מלמדים עליו משהו. הוא היה אחד הרבנים האורתודוקסים המשמעותיים ביותר, אבל גם היה הוגה, ליברל, איש רוח, מדע. ספר לנו קצת עליו. כן, המילה הוגה וליברל זה קצת עושים לו לדעתי טיפ-טיפה עוול. קודם כל הוא היה רב. הוא היה בוגר של ה-Jewish College, התלבט אחר כך בין עולם הפילוסופיה הדתית לבין הרבנות, והרבי מלובביץ', כך הוא סיפר בכינוס של שליחי חב"ד פעם בניו יורק, הרבי מלובביץ' האיץ בו ודחק לפי כישוריו שהוא ילך לרבנות. כשאני הכרתי אותו הוא היה רב של מרבל ארץ', שכונה מרכזית בליבה של לונדון, בית כנסת מאוד יוקרתי, הוא היה רבו של בית הכנסת הזה שנים רבות, עד שנפטר הלורד, הרב הראשי, הרב יעקובוביץ' צצל, והיונייטד סינגוג בחרו ברב סקס, בחירה נפלאה, להיות הצ'יף רבי של ג'ויש, בריטיש ג'ויש, ג'ויש קומנוולס, לרב ראשי, הוא היה 12 שנים, נדמה לי, בתפקיד הזה. היה כל כך עדין וכל כך צנוע, שלאחר שהוא נבחר, הוא אמר שאת העולם המעשי של הרבנות, הוא עוד לא מכיר מספיק, הוא מבקש שנה ארכה עד שייכנס למלא תפקידו ממש, ואותה שנה הוא יקדיש ללימודים של הרבנות. אני זכיתי להריח אותו פה בביתי בתל אביב, הוא בא לדבר על רבנות, ואני לפני כן במרבל ארץ' הייתי שבת אצלו בקהילה ואצלו בבית, ולמדתי להכיר אדם איש אשכולות, מצד אחד תלמיד חכם, כישרון גדול, נואם מזהיר, וכנראה שהוא היה הוגה דעות ופילוסוף גדול. המילה ליברל אינני יודע איפה היום להציב אותה, כי הוא שמר על תרי"ג מצוות ככל יכולתו, קלה כחמורה. והמילה תרי"ג, ליברל, יכול להיות שבקונטקסט מסוים הוגעת. אבל אנחנו כן יודעים, הרב לאו, שהוא היה נגד הקצנה דתית, הוא שאף מאוד לגשר. זה היה חלק מאוד מרכיב חזק באישיות שלו. הוא היה ראש גשר בין היהדות לבין דתות אחרות, מונותאיסטיות, בשביל זה לא צריך להיות ליברל, בשביל זה צריך להיות חכם. Mm-hmm. הוא היה חכם, ועיניו בראשו, הוא הכיר את המציאות שבה הוא חי, הוא נולד באנגליה, הכיר טוב את המנטליות הבריטית, בבית הלורדים הוא נחשב מאוד מאוד לאישיות מכובדת, כושר הדיבור שלו היה המזהיר לעניות דעתי, ולכן זה התפרש יפה מאוד כגשר א' בתוך העולם היהודי, בין שומרי מצוות ללא שומרי מצוות, ומחוץ לעולם היהודי הוא מצא קשר לליבותיהם של מנהיגים דתיים ואפילו פוליטיים ברחבי העולם, וכך הוא ייזכר, וצר לנו שבגיל צעיר יחסית, 72 בלבד, הוא נפטר ממחלת הסרטן. הרב ישראל מאיר לאו, תודה רבה לך שדיברת איתנו הבוקר הזה על הרב לורד זקס, תודה. בבקשה, שנדבר על נושאים שמחים ושתהיה לנו בריאות איתנה. אמן, אמן, אמן.